שלום לכולם, אנחנו בתגבור לקראת מבחן באלגברה לינארית 1. יש כאן שאלות ששלחתם לי שאנחנו עכשיו נפתור אותן. מסיבות טכניות אני מקליט את זה מאוחר יותר, אז בואו נתחיל. אוקיי. בסדר. אז יש לי שתי העתקות לינאריות, S ו-T, אני אומר שהן מתחלפות עם TS שווה ל-ST, הכוונה היא כמובן להרכבה. T הרכבה S שווה ל-S הרכבה T, לקחת וקטור ולהפעיל עליו את S ואז את T, או את T ואז את S, זה בעצם שקול, ומטריצות A ו-B קראו מתחלפות אם הכפל שלהם הוא שווה, כלומר AB שווה ל-BA, אוקיי? למשל אנחנו יודעים שמטריצת ה-0 מתחלפת עם כל מטריצה, ומטריצת היחידה מתחלפת עם כל מטריצה וכן הלאה. אז א', הוכיחו או הפריכו, אם S ו-T מתחלפות, אז לכל שני בסיסים B ו-C של V מתקיים שהמטריצות האלו מתחלפות. אוקיי, אז מה אנחנו נעשה? אני חושב שיהיה יותר טוב, בבית שואלים בעצם את הכיוון השני, אם לכל שני בסיסים B ו-C מתקיים, שהמטריצות האלה מתחלפות, אז גם S ו-T מתחלפות. אני חושב שנתחיל מבית כדי לקבל איזושהי אינטואיציה, ואז אנחנו נעבור לאלף. לגבי בית, אם אנחנו יודעים שלכל B ו-C בעולם הדבר הזה מתקיים, אז היינו רוצים להשתמש ב-B ו-C מאוד מסוימות. אם נבחר B שווה ל-C, נקבל כי T מ-B ל-B ו-S מ-B ל-B הן מתחלפות. מה זה אומר? זה אומר שלעשות T מ-B ל-B, ואז לכפול את זה ב-S מ-B ל-B, זה כמו לכפול את S מ-B ל-B, ו-T מ-B ל-B. אוקיי? עכשיו, ראינו בתרגול שאם יש לי, אם המטריצות באלכסון האלה, סליחה, אלו, שתי אלה אין אותו דבר, אז אני יכול לקחת את המטריצה מפה לפה, כלומר, אם אני עובר עם T מ-B ל-B, ואז עם S מ-B ל-B, אז זה כמו לעבור עם S הרכבה T מ-B ל-B, וכאן יש לנו את T הרכבה S מ-B ל-B, אוקיי? אז מה קיבלנו? קיבלנו ש-T הרכבה S מ-B ל-B שווה ל-S הרכבה T מ-B ל-B. אוקיי, אנחנו עכשיו נטען שזה אומר ש-T הרכבה S שווה ל-S הרכבה T, כלומר שהן מתחלפות. אוקיי? כלומר, אם לכל שני בסיסים T מ-B ל-C ו-S מ-B ל-C, סליחה, T מ-B ל-B ו-S מ-C ל-C מתחלפות, אז גם T ו-S מתחלפות, מהסיבה שאני יכול לקחת את אותו בסיס ולעשות טריק הזה שההכפלה של המטריצות המייצגות עם הבסיסים המתאימים זה בדיוק הרכבה, ולקבל הדרוש. עכשיו, למה אם המטריצות המייצגות משני בסיסים הן שוות, זה אומר שגם העתקה, אז העיקרון דומה לזה שראינו שאם יש כמה דרכים בעצם להסתכל על זה. עיקרון אחד זה בגלל שראינו שדרך אחת להוכיח את זה, ראינו כבר שהעתקת האפס מיוצגת על ידי מטריצה מייצגת אפס, מטריצת האפס כאילו. עכשיו, אם אני אסתכל על שתיהן, בגלל שהן שוות, אז ההפרש שלהם הוא מטריצת האפס, ואנחנו יודעים שכשיש לי אותם בסיסים כאן, יש לי שתי מטריצות מייצגות, אז הצירוף הלינארי של המטריצות המייצגות זה המטריצה המייצגת של הצירוף של העתקות, כלומר TS מינוס ST מ-B ל-B שווה ל-0, וזה אומר TS מינוס ST שווה ל-0, כלומר TS שווה ל-ST. אפשר גם ישירות, יאי V ב-V, נרצה להראות ש-TSV שווה ל-STV. עכשיו, זה שקול להוכיח ש-TS לפי של V לפי B שווה ל-STV לפי B, אבל מהגדרה של מטריצה מייצגת זו פשוט ST מ-B ל-B שהיא מקבלת את V לפי B, וזאת TS מ-B ל-B שהיא מקבלת את V לפי B, ואפשר לראות כאן שבגלל ששתי המטריצות האלה שוות ואני כופה אותן באותו וקטור, אז מקבלים בדיוק את מה שצריך, הנדרש. אז בבית זו דווקא כן הוכחה.
עכשיו, מה היה נוח בב'? יכלנו להיעזר באיזושהי טענה חלשה יותר, שעבור אותם כאילו בסיסים, T ש-B שווה ל-C, עבור שני בסיסים לא ספציפיים, אבל שיש ביניהם קשר שהם שווים, אז זה כבר מספיק לי. הכיוון השני, אם הן מתחלפות, האם זה נכון לכל שני בסיסים? אז אם B שווה ל-C, אז זה ברור משיקולים כאלה, אבל מה אם B שונה מ-C? כלומר, האם T ו-S מתחלפות, האם אני תמיד יכול להגיד ש-T מ-B ל-B כפול S מ-C ל-C שווה לכפל בכיוון השני. אז זה כבר לא כל כך ברור, אוקיי? ובואו ננסה לשחק עם איזושהי דוגמה ואולי נתקדם. ננסה להסתכל על T של XY, ונסתכל על T של XY, שהוא נגיד הולך ל-2x3y. העתקה הלינארית שהיא די בסיסית, ואולי נבחר גם את S להיות בדיוק אותו דבר. עכשיו נבחר שני בסיסים. בואו נתחיל מ-B להיות, אנחנו רוצים שני בסיסים שונים. אוקיי, אז נבחר שני בסיסים, בואו נתחיל מבסיס ראשון, נמצא את המטריצה המייצגת וננסה לשחק עם זה קצת. שימו לב, אני בוחר S שווה ל-T, ואז ההרכבה שלהם בשני הכיוונים היא שווה, כי הן שוות. בואו ננסה להתחיל נגיד מהבסיס 1, 1, 1, 0. בכיתה פשוט שיחקנו קצת עם כמה העתקות עד שמצאנו איזושהי דוגמה. אז כשאני מוצא את T מ-B ל-B, אז זו בדיוק מטריצה 2 על 2. בעצם כשאני מפעיל את T או את S על זה, אני מקבל את 2, 3. אז זה אומר שאני צריך, איך אני מייצג אותה את 2, 3, אני אקח 3 פעמים את הוקטור הזה, מינוס 1 זה, ואז פה יהיה לי 3 ופה יהיה לי 3 מינוס 1 שזה 2. אז זה 3 מינוס 1, ואם אני מפעיל T על זה, אני מקבל 2, 0, שזה מיוצג על ידי 0, 2 בקורדינטות. עכשיו בואו ננסה לבחור איזשהו C. בואו פשוט נחליף את הסדר שלהם, אוקיי? אז בואו ניקח את ה-P הזה ונשים אותו כאן. עכשיו S מ-C ל-C, איך היא נראית? שימו לב, קורים פה שני דברים. דבר ראשון, כשעברתי הרי בסוף זו אותה העתקה, אבל מה משתנה במטריצה? דבר ראשון, כשאני הופך את הסדר של הוקטורים, אז התפקיד של העמודה הזו הופך להיות התפקיד של העמודה הזו, ולהפך, כי אני עכשיו קודם מפעיל את העתקה על השנייה, ואז מפעיל אותה על הראשונה, בהשוואה ל-B. דבר נוסף שקורה, שגם בעצם הקורדינטות מתחלפות. נגיד, כשאני מפעיל על T, אני מקבל 2, 0, אז פה הצגתי אותה על ידי 0, 2, אז כאן אני הולך להציג אותה על ידי 2, 0, כי הסדר שלהם מתחלף. אז כאן יהיה לי 2, 0, וכאן יהיה לי מינוס 1, 3. כלומר, גם הסדר של העמודות השתנה, כי הפכתי את האיברים בבסיס, וגם בגלל ששיניתי את הסדר, אז הייצוג שלהם לפי הבסיס משתנה. וקל לוודא שהכפל הוא שונה. לדוגמה, אם אני מסתכל על המכפלה הזאת במקום, סליחה, S מ-C ל-C, אם אני מסתכל על המכפלה הזאת במקום 1, 1, אז מה אני אקבל? אני אקבל את השורה הראשונה של T מ-B ל-B, כפול עמודה ראשונה של S מ-C ל-C, שמה זה יוצא? זה יוצא 3 כפול 2, ועוד 0 כפול 0, שזה 6, ואם לעומת זאת אני מסתכל בכיוון השני, בואו נהפוך את הסדר, אז יצא לנו כאן שורה ראשונה של זאת, כפול עמודה ראשונה של זאת. מה יוצא לנו? אז יוצא לנו כאן 2 כפול 3, מינוס 1 כפול מינוס 1, זה שווה ל7 וזה כמובן שונה. אוקיי? אז זה כבר מספיק. ג' אם S ו-T העתקות לא הפיכות, וגם לכל 4 בסיסים B, C, D ו-E, מתקיים שהמטריצות האלו מתחלפות, אז אחת מהן צריכה להיות העתקת ה-0. אוקיי. בואו נתחיל שנייה מלהבין מה זה אומר שהעתקות לא הפיכות, ובואו נזכור ש-S ו-T הן העתקות ממרחב לעצמו. אוקיי? קודם כל, העתקה לא הפיכה, ולכן לא חד-חד ערכית, ולכן בואו נגיד הגרעין לא טריוויאלי. אז למה? נניח בשלילה שהגרעין טריוויאלי, אזי ממד הגרעין הוא בדיוק 0,
מה לגרין הוא כאילו 0, וגם, וממשפט הממדים, וממשפט הדרגה, זה אומר שהממד של התמונה הוא בדיוק ממד של V. נכון? כי אנחנו יודעים שהסכום שלהם ביחד צריך לתת את הממד של V, אם זה 0 אז זה הממד של V, אבל זה גם אומר, כלומר T על, כי אנחנו יודעים מהכלה בשוויון ממדים, אנחנו יודעים שגם image T מוכלת ב-V והיא תת מרחב שלה, וגם יש להם אותו ממד, לכן הן שוות, אז אם התמונה היא בדיוק כל V, אז זה אומר שזה על, וגם היא חד-חד ערכית, כי הגרעין טריוויאלי, לכן הפיכה. אז קיבלנו שההעתקה לא הפיכה. מה זה אומר? קיבלנו שהגרעין לא טריוויאלי, אז זה אומר, אז יש V1 ו-V2, כך ש-TV1 שווה ל-0 ו-SV2 שווה ל-0, כי שתיהן לא הפיכות, ושניהם הם וקטורים שונים מ-0. עוד נעשה משהו כזה, נניח בשלילה ש-T ו-S שונות מ-0. מה זה אומר שהעתקות הן שונות מ-0? העתקה שווה ל-0 אם לכל וקטור, בעצם T של V שווה ל-0, העתקה על V שווה ל-0. אז השלילה של זה היא בעצם שקיימות W1 ו-W2 שלא הולכות ל-0. אז קיימות W1 ו-W2 ב-V, אולי שוות, אולי שונות, כך שמתקיים TW1 שונה מ-0 וגם TW2. עכשיו אנחנו נעשה משהו כזה. אני הולך לנסות לבנות בסיסים שהולכים בעצם לסתור את הדבר הזה. אני הולך לבנות B, C, D ו-E, כך שהמטריצות האלו לא הולכות להתחלף. אז בואו נתחיל דווקא מ-T מ-B ל-C, ואז ננסה לבנות S מ-D ל-E בצורה טובה. אז מה נעשה? נגדיר את הבסיס, בואו ננסה לעשות משהו כזה. אוקיי, בואו נעשה ככה. ניקח את הקבוצה V1 ו-W1, ונשלים אותה לבסיס. למה אפשר? אז דבר ראשון הן בטל, כי אם הן היו כפל בסקלר אחת של השנייה, שתיהן היו נשלחות לאפס, כי הנחנו שאחת מהן נשלחת לאפס, וזו סתירה. ובנוסף, הנחנו כן, בתכלס ההנחה שהממד הוא לפחות 2, היא בדיוק בשביל הדבר הזה. לא, האמת שזה יבוא לידי ביטוי טיפה יותר מאוחר. אז בכל אופן אפשר להשלים אותה לבסיס. עכשיו, זאת תהיה ה-B שלנו. בואו נראה מה קורה. T מ-B ל-C, בואו נכתוב אותה. היא נראית משהו כזה. שלב ראשון שאני מפעיל על V1 את T, אני בסוף מפעיל על T ומייצג את זה לפי C. לא משנה איזה C אני בוחר, חייבת להיות פה עמודת אפסים, כי התמונה שלה היא וקטור האפס, ותמיד וקטור האפס מיוצג רק על ידי קורדינטה של אפסים. ובואו בשביל שיהיה לנו, נוכל לתאר את העמודה הזו בצורה נוחה, נגדיר גם את הבסיס C להיות, בואו נגיד TW1, ניקח את הקבוצה ונשלים אותה לבסיס. אוקיי? אולי ראוי לכתוב יותר, ניקח את הקבוצה הזו ונשלים אותה לבסיס B, ואותה גם נשלים לבסיס C. אוקיי, זה נראה לי יותר נכון. עכשיו מה יקרה? יהיו פה עוד כל מיני וקטורים, אבל בכל מקרה כשאני מפעיל בעצם על הוקטור השני כאן על W1 את T, אני אקבל TW1 והוא מיוצג על ידי 1 עם אפסים אחריו. אוקיי? שאר הדברים אני לא יודע איך הם ייראו, אבל זה בגדול הרעיון. אני גורם למצב שבו יש לי כאן עמודת אפסים וכאן עמודה שיש לי בה 1 ואז 0. עכשיו ננסה לבנות D ו-E שיגרמו לכך שהכפל לא יתחלף. איך נעשה את זה? אז בואו ננסה, ניקח את הקבוצה V2 ו-W2, בואו ננסה להפוך את הסדר שלהם, לעשות קודם את W2 ואז את V2 ונשלים אותה לבסיס D. שוב אין בטל, ובואו ננסה לעשות, בואו נראה מה קורה. עכשיו S מ-D ל-E ונגדיר את E להיות, בואו ננסה
השלמה לבסיס של, בוא נגיד TW2, אז אני לוקח את S מ-D ל-E, ומנסה לעשות משהו כזה. אוקיי, אז כשאני מפעיל את TW2, אני אקבל כאן 1 וכאן אפסים, נכון? זה בדיוק מה שקורה שם. ו-S של V2 יהיה 0, אז גם כאן יהיה לי אפסים. האם הגענו כבר למה שאנחנו רוצים, וכאן יהיה כוכביות. בואו ננסה להסתכל על הכפל שלהם. אז בואו נסתכל ספציפית על העמודה הראשונה. אז העמודה הראשונה בכפל הזה, והעמודה הראשונה בכפל השני, מכפל לפי עמודה, יצא לנו כאן T מ-B ל-C כפול C1 של S מ-D ל-E. אוקיי, מה קורה עכשיו? אז בעצם העמודה הזו זה בדיוק E1, אז זה T מ-B ל-C כפול E1, שזה בדיוק העמודה הראשונה של T מ-B ל-C, שזה יוצא אפסים. נכון? כי זו העמודה הראשונה שלה, ואם נעשה את זה כאן, אז בואו נקבל את הדבר הזה, S מ-D ל-E כפול C1 של T מ-B ל-C. מה זה העמודה הראשונה של T מ-B ל-C? זה אפסים, אז לא ממש טוב לנו. זה S מ-D ל-E, בואו בכל מקרה נתקדם עם זה, S מ-D ל-E כפול 0 שזה 0. מה אני כן יכול לעשות? אני הולך לנסות לגרום לדבר הזה להיות שונה מ-0. איך אני הולך לעשות את זה? הבעיה כאן היא שכפלתי כשהעמודה הראשונה שלה היא 1 עם אפסים, ואז הוא לוקח בדיוק את העמודה הראשונה של זו. אז בואו נזיז את האחד הזה אחד למטה, נכתוב אותו כאן, איך אני עושה את זה? אני מוסיף פה איזשהו וקטור שרירותי, אוקיי? כי אני משלים לבסיס, וגורם ל-TW2 להיות הוקטור השני בבסיס הזה. ואז מה קורה? כשאני כופל פה בעמודה הראשונה, אז אני בעצם כופל לא ב-E1 ב-E2, ואז אני אקבל את העמודה השנייה של T מ-B ל-C, שהיא בעצם E1, שהיא כמובן שונה מ-0. אוקיי? וקיבלנו סתירה. אוקיי? עם איזשהו, בוא נקרא לו V שרירותי. כאשר שמים את TW2 להיות הוקטור השני בבסיס הסדור, אפשר לעשות את זה כי הממד גדול משתיים. אוקיי, אז זה לגבי החלק הזה. בזאת בעצם סיימנו את התרגיל. בואו נעבור לתרגיל הבא. אוקיי, אז יהיה V מרחב וקטורי ויהיו N וקטורים בלתי תלויים, ונסמן את Q להיות קבוצת כל הוקטורים V, כך שאם אני מוסיף את הוקטור הזה לכל הוקטורים, הם פתאום הופכים להיות תלויים לינאריים. אז שאלה ראשונה, האם בעצם Q הוא תת מרחב וקטורי? אז אתם מוזמנים לחשוב על זה לבד, אבל את רוב השאלות פה אני פשוט לפתור, אתם יכולים לעצור ולחשוב על זה קצת לבד. אז נשים לב ש-0 לא נמצא ב-Q. כי הוספה של 0 לכל הוקטורים משאירה אותם כמו שהם, וזה בלתי תלוי. אז היא לא יכולה להפוך אותם לתלויים. אז זה לא יכול להיות תת מרחב. מה בנוגע ל-ב'? האם מתקיים ש-Q הוא הספן של V1 עד Vn? האם Q מוכל בספן? כלומר, האם הדרך היחידה להפוך וקטורים בלתי תלויים לתלויים על ידי הוספה של וקטור לכולם, היא רק וקטור שהוא צירוף לינארי שלהם. בואו נשים לב לדבר הבא. אז יהיה V ב-Q, בואו ננסה טיפה לשחק עם זה. מההנחה, V1 ועוד V עד Vn ועוד V הם תלויים לינארית. מה זה אומר? קיימים אלפא 1 עד אלפא n, שכשאני כופל אותם שהם לא כולם שונים מ-0, אוקיי? כך שמתקיים אלפא 1 כפול V1 ועוד V עד אלפא n Vn ועוד V, זה שווה ל-0. מה אני יכול לעשות? יש כאן V גורם משותף, שהוא תמיד נכפל באלפא 1 עד אלפא n, אני יכול להעביר אותו אגף, לכתוב כאן אלפא 1 V1 עד
אלפא n vn, וכאן אני יכול לכתוב שזה שווה מינוס אלפא 1 עד אלפא n כפול v. עכשיו מה אני יכול להגיד? אוקיי. הערה, v שונה מ-0, ראינו בתרגיל בסעיף הקודם, ולא ייתכן שאלפא 1 עד אלפא n, שהסכום הזה שווה ל-0, כי אז היינו מקבלים צירוף ליניארי של v1 עד vn שמתאפס. נכון? כי אז זה היה פה 0, כאילו, אם v שונה מ-0 היינו מקבלים פה 0, ואם אלו הסכום שלהם הוא 0, הוא 0. בקיצור, מה שאני טוען, שהדבר הזה הוא שונה מ-0, זה אפשר לחלק בו. אז אפשר לחלק בסכום. הכוונה כאן, כמובן שאני אומר 0 שונה מכולם, היא שהוא שונה מאחד מהם. בואו נתקן את זה. שלפחות אחד שונה מ-0. אוקיי? ועכשיו, הסכום הזה הוא שונה מ-0, כי אם הוא היה שווה ל-0, היינו מקבלים צירוף לינארי שלהם שמתאפס, והאמת שלא באמת צריך את זה ש-v שונה מ-0. אוקיי? לא ייתכן שהסכום שווה ל-0, כי אז היינו מקבלים צירוף לינארי שמתאפס. אז אפשר לחלק בסכום ולקבל v שווה בואו נכתוב את זה ככה, מינוס אלפא 1 חלקי הסכום הזה, כפול v1, ככה עד מינוס אלפא n חלקי הסכום, כפול vn. וזה צירוף לינארי של הוקטורים. קיבלנו בעצם הוכחה. אז v הוא בספן של v1 עד vn. ג' הסכום, בעצם יש לנו, אפשר לכתוב את ה-v הזה, את כל הוקטורים ב-v, בעצם בגלל ב', אפשר לכתוב את כולם כצירופים לינאריים של האיברים האלה, והצירופים הלינאריים האלה הם גם יחידים. למה? כי הוקטורים הם בלתי תלויים, אז יש רק דרך אחת לכתוב כל וקטור כאן. השאלה, האם תמיד צירוף כל הסקלרים המקדמים של הוקטורים הם בדיוק מינוס 1? אז אתם יכולים לעצור ולחשוב על זה. אני אענה על השאלה. שימו לב שממש כאן כשכתבנו את הייצוג שלהם, כשכתבנו את הייצוג היחיד של v לפי אברי v1 עד vn, קיבלנו שסכומם הוא, בואו נכתוב את הסכום הזה, זה מינוס אלפא 1 חלקי הסכום, ככה עד מינוס אלפא n חלקי הסכום, זה בדיוק מינוס של הסכום חלקי הסכום, וזה בדיוק מינוס 1. אז גם זאת הוכחה. תרגיל אחרון, אז יהי v מרחב וקטורי נוצר סופית מעל שדה f, ותהיה התקה, כן, סליחה. הסעיף א' הוא בעצם טענת עזר שתשמש אותנו בהמשך, כרגע לא צריך את הנתונים האלה, בואו נתחיל ממנו. אז הוכיחו, יש לי שני תתי מרחבים u ו-w, שהממד שלו הוא 1, והחיתוך ביניהם הוא ריק, אז הוא מוכל כולו ב-w. אני חושב שהראינו את זה באחד התרגולים, אבל בואו בכל מקרה נעשה את זה. אז ככה. בגלל ש-u, חיתוך w, שונה מ-0, יש v שונה מ-0 שנמצא ב-u חיתוך w, בפרט הוא ב-u. עכשיו, v, בעצם הקבוצה v, היא בלתי תלויה, והיא מגודל הממד של u, לכן היא פורסת אותו, בשי חינם. כלומר, אנחנו יכולים להגיד ש-u הוא בעצם הספן של v. עכשיו, נרצה לטעון ש-u מוכל ב-w, ולמה זה נכון? נשים לב שכל u ב-u הוא מהצורה אלפא v, כי זה בספן של v, ובגלל ש-v ב-u חיתוך w, וראינו כבר u חיתוך w הוא תת מרחב וקטורי,
מסגירות לכפל בסקלר, גם אלפא V, שזה בעצם ה-U שלנו, הוא ב-U חיתוך W, בפרט ב-W. כלומר, אם U ב-U, אז U ב-W. אוקיי? אז זה לגבי זה. עכשיו, אנחנו כנראה נצטרך להשתמש בזה באחד מהסעיפים הבאים. עכשיו אומרים לנו משהו כזה. הממד של V הוא 3, אז תראו או בעצם הגרעין מוכל בתמונה, או שהתמונה מוכלת בגרעין. אז אני רואה פה ממדים, ואני רואה פה גם גרעין בתמונה, אז כמעט מתבקש להסתכל קצת בעצם על משפט הדרגה, להעתקות. במשפט הדרגה מתקבל שדים של image t ועוד דים של RT שווה ל3. אוקיי, עכשיו בואו נראה מה נתון לי. נתון לי שהחיתוך שלהם הוא שונה מ-0. החיתוך של image t ו-RT הוא שונה מ-0. אוקיי? בואו נעשה משהו כזה. מה האפשרויות לממדים של הגרעין והתמונה? אז יש לנו את האפשרות שאחד הוא 0 והשני 3, שאחד הוא 1 והשני 2, שאחד הוא 2 והשני 1 ו-0 3, כלומר עד כדי החלפה. נשים לב שהמצב שבו אחד מהם הוא מממד 0 לא אפשרי, כי אז הוא היה בדיוק וקטור ה-0, ואז החיתוך היה בדיוק 0. מסקנה, או הגרעין או התמונה הם ממימד בדיוק 1, והשני 2. אוקיי? כן, הסיבה, כאילו אנחנו מניחים כאן שהחיתוך של הגרעין והתמונה הוא שונה מ-0. עכשיו, שימו לב שאנחנו ממלאים בדיוק את התנאים לאלף. אוקיי? למה? עכשיו, גם הגרעין וגם התמונה, תתי מרחבים, אנחנו יודעים שהחיתוך שלהם לא 0, ושאחד מהם מממד 1. מסעיף קודם, זה שהוא מממד 1 מוכל בשני. כלומר, או שהגרעין בתמונה, או שהתמונה בגרעין. שזה מראה לנו את א'. עכשיו, מה קורה כשיש לי פה 4? כלומר, עכשיו אומרים לי שהממד הוא 4, אם אני יכול לטעון את מה שטענתי מקודם. אז א' לא יעבוד ישירות. בואו נכתוב כאן רק שזו כמובן הוכחה. אז בואו ננסה לעשות משהו כזה. ננסה לבנות איזושהי דוגמה, אולי תשכנע אותנו שכן, אולי לא. אז בואו נעשה משהו כזה. נסתכל על העתקה, t מ-4 רביעית ל-4 רביעית, המוגדרת לפי. בואו נעשה משהו כזה. דבר ראשון, אנחנו רוצים שהגרעין לא יהיה ריק, אז בואו נשלח את e1 ל-0. מה נעשה עם t2? בגלל שאנחנו רוצים שיהיה וקטור שהוא גם בגרעין וגם בתמונה, אנחנו יודעים ש-e1 היא בגרעין, בואו נשלח את e2 ל-e1. אוקיי? עכשיו, מה קורה? הגרעין שלנו הוא e1, התמונה שלנו, הספן של כמובן, הספן של e1, והתמונה שלנו היא ספן של e1 גם. ומה, בואו נשים לב, בואו נראה גם את ההוכחה של ב', כאילו איך היא באה לידי ביטוי פה. ברגע שאני בוחר לקחת את e3 לאנשהו, מה זה עושה? אם אני שולח אותו ל-0 הוא מתווסף לכאן, ואז התמונה מוכלת בה, נגיד אני שולח אותו לאיזשהו וקטור v, אז אם נגיד ה-v הזה שונה מ-0, אז הוא מצטרף לכאן, ואז הגרעין מוכל בתמונה, ואם אני שולח אותו למקום אחר, ואם ה-v הזה שווה ל-0, אז e3 מצטרף לפה, ואז הוא מוכל בו. אז נשים לב שעכשיו יש לי חופש של שני וקטורים. אז מה שאני יכול לעשות, כאילו מקודם היה לי חופש של וקטור אחד, ואז אם הוא היה הולך ל-0 היה מצטרף לגרעין, והתמונה הייתה מוכלת בגרעין, ואם לא אז הוא היה בתמונה, ואז הגרעין מוכל בתמונה, אבל ברגע שיש לי חופש של שני וקטורים, אני יכול לעשות את הדבר הבא. אותו אני אשלח ל-0, ואז הוא פשוט יתווסף לגרעין. עכשיו יש בעיה שהאימג' מוכל בקר, אז בואו פשוט נוסיף משהו לאימג', נוסיף נגיד את e4 לאימג', ואז אנחנו נקבל בדיוק את מה שצריך. אז כאן קיבלנו הפרחה.
ואין הכלה בשני הכיוונים. זהו עד לכאן, בהצלחה רבה במבחן, נתראה.